אוניברסיטת רייכמן היא מוסד מיוחד בנוף האקדמי בארץ. היא לא הוקמה על ידי השלטון, היא באה מתוך החברה והולכת אליה. בראשית שנות ה-90 חוללנו מהפכה. יצאנו לדרך מתוך הבנה ששערי ההשכלה הגבוהה ננעלו בפני רבים. היינו הגוף הראשון, לא כוונות רווח, שפתח את שערי ההשכלה הגבוהה לפני אוכלוסייה רחבה מאוד. אנחנו עומדים בפני תופעה דומה היום בנושא הרפואה. המשימה של הוראת הרפואה במדינת ישראל חשובה לעתיד המדינה, ליכולת שלנו לטפל בהורים שלנו, בנו וילדים. מדינת ישראל זקוקה מדי שנה ל-2,000 רופאים חדשים, אך היא מכשירה פחות מ-50% מהם. פחות מ-50% לומדים כאן באוניברסיטאות, וכל השאר נאלצים לנסוע לחו"ל. אנחנו, במערכת הבריאות במדינת ישראל, זקוקים להם, ומעבר לכך, רוצים להכשיר אותם כאן, ואנחנו יכולים לעשות את זה. אנחנו נרתמנו. את מה שהניע אותנו הוא הרעיון לפתור את הבעיה האקוטית שהוזנחה במשך שנים של הכשרת אנשים ללימודי רפואה. אוניברסיטת רייכמן, המובילה במדינת ישראל, חברה למרכזים הרפואיים הגדולים במדינה, המרכז הרפואי רבין והמרכז הרפואי שיבא, ויחד עם מכבי שירותי בריאות, בונים את בית הספר החדש לרפואה על שם דינה ריקנטי. המרכז הרפואי רבין הוא גולת הכותרת של שירותי בריאות כללית, גוף הבריאות הגדול והמוביל במדינת ישראל. שיתוף פעולה בין העוצמה של המרכז הרפואי רבין ושירותי בריאות כללית, ביחד עם הבינתחומיות והיצירתיות של אוניברסיטת רייכמן, תוביל ליצירה של רופאים ורופאות שלא ראינו כאן מעולם, רופאי העתיד. יהיה בהם הכל. הנשמה, הידע, היכולת, היצירתיות, השאפתנות וההתמסרות שהעולם החדש מצפה להם. יש הרבה יתרונות ללימודים בבית הספר החדש לרפואה. כבר בשנה הראשונה הסטודנטים ייחשפו להוראה חדשנית ברפואת הקהילה וילמדו לעבוד במציאות משתנה של רפואה מונעת, מותאמת אישית, של טיפול רפואי מעולה. עולם הבריאות מתרחב לבית, לאשפוז בבית, לדיאליזה בבית, לרפואה מרחוק ולחדשנות פורצת דרך בכל מקום בו נמצא המטופל. כל הפיתוחים שנוצרו במשך 30 שנה שאנחנו קיימים יתועלו באופן בינתחומי שמאוד מאפיין את כל הגישה שלנו לתוך תוכניות הלימודים של בית הספר רפואה. XR, רובוטיקה, ביואינפורמטיקה, חיידקי המעיים, מחקרי מוח אפליקטיביים, היזמות שקיימת כאן, ישולבו בתוך הקוריקולום של בית הספר לרפואה. אנחנו גם רואים לנגד עינינו את הצורך לחזק את הרפואה בפריפריה, ולשם כך אנחנו מבקשים למדינת ישראל להעניק מלגות לאותם בוגרי בית הספר לרפואה ברייכמן שיבחרו להתמחות בפריפריה ולחזק את הרפואה שם. תחת ערכי הציונות, אהבת האדם והמקצועיות הרפואית, אנחנו נבנה את בית ספר לרפואה הטוב ביותר בישראל והטוב ביותר בעולם. המשימה של הכשרת דור רופאים עתידי היא משימה חיונית בחברה הישראלית, ואנחנו נרתמים לכך.